אשדוד בי לאקו מושן. אולי אני אתחיל עם מילה לגבי איך אנחנו משתלבים ועוזרים. אז דרונומי לא מפתחת רחפן, אלא לוקחת רחפני מדף כמו שהם, והופכת אותם לכלים מאוד משמעותיים בעולם הבנייה, בקרה על פרויקטים מרחוק, ובעצם מכניסה הרבה מאוד ערך להבנה בפרויקטי בנייה. החברה הוקמה לפני כשנתיים, בידי שני בוגרי תלפיות, הגענו לעבודותיי אחד מהחבורה הזאת. אנחנו בישראל, אבל כבר פועלים בארצות הברית וביפן. רק מילה לגבי אחד המשקיעים המעניינים שלנו, זאת הקרן של מיצוי פוטוסן, חברת הנדל"ן הגדולה ביותר ביפן, ואנחנו גאים מאוד שהיא הובילה את סיבוב ההשקעה האחרון שלנו, שנותן לנו הרבה מאוד רוח טובית והבנה בערך שלנו. חברות בנייה, וזה הפוקוס העיקרי שלנו והיחיד כרגע, חברות בנייה משקיעות הרבה מאוד כסף בשלב הארכיטקטורה, עם הרבה מאוד כלים תלת-ממדיים ודיגיטציה, הרבה מאוד השקעה של טכנולוגיה בשלב התכנון, אבל כשמגיעים לשלב הביצוע, ובפרט מרחוק, בעצם הם פתאום עיוורים מחדש, יש תעודים תוכניות נייר, ובעצם אין להם הבנה אמיתית לגבי מה נבנה בפועל, ושם אנחנו נכנסים, וכמו שאתם רואים, השוק הזה, המספרים מדברים בעד עצמם, בעשר שנים הקרובות, זה גדלים פנטסטיים. בואו נראה איך הדברים עובדים. בעצם, כמו שאמרתי, אנחנו מערכת עבור ניהול ובקרה מרחוק, אנחנו מתכננים את הטיסה בעזרת אפליקציה, תכנון טיסה אוטונומית לחלוטין, שהיא מפותחת על ידינו. כל מה שהמפעיל צריך לעשות הוא לציין את אזור העניין. המערכת מתכננת באופן עצמאית את מסלול הטיסה האופטימלי, כך שסריקת האתר תצא טובה ביותר. אנחנו גם יודעים לשמור על הרגולציה כמו קו ראייה. הרחפן ממריא בעצמו, טס מאוד נמוך וקרוב למבנה, מצלם תמונות, ובעזרת טכנולוגיה של פוטוגרמטריה אנחנו נותנים מודלים תלת-ממדיים של האתר כמו שהוא נבנה וכמו שהוא קיים כרגע, עם הרבה מאוד כלי אנליזה שאנחנו חלקם נראה שוב, מדידות נפחים, מדידות כלשהם, אפשרות של אנוטציה ושיתוף מידע. אני יכול תמיד להיכנס לתמונות המקור ולראות נושאים שונים ומשונים באתר הבנייה, אפילו אם הוא נמצא עשרות, מאות ואלפי קילומטרים ממני, כי הכל באתר. יש לנו אינטגרציה לחברות של תוכנות ניהול בנייה, או פרופור, פלן גריד. יש לנו בעצם מיקוד בשני אזורים. הנושא הראשון הוא קונסטרקשן מוניטורינג, בעצם ניהול ובקרה של פרויקטי בנייה, ופה אפשר לראות שימושים שונים ומשונים. למשל, כל נושא התקדמות הפרויקט, שמאוד חשוב לקבלנים הראשיים, ליזמים ולעירייה, למשל, בתור הפיקוח העליון. נושא של איכות, דוקומנטציה, ואנחנו תכף נראה דוגמה מעניינת, דוקומנטציה של הפרויקט. מי מאיתנו לא מכיר פרויקט בנייה, אני לא אגיד אם הוא מגיע, אבל כמעט תמיד מגיע, נושא של ויכוחים, לפעמים תביעות משפטיות, והיכולת לתעד באופן אובייקטיבי מה קרה בתהליך הבנייה היא מאוד מאוד משמעותית. נושא של ניהול הבנייה עצמו, אם זה נושא של ניהול האתר או מדידות. דוגמה להתקדמות פרויקט זה צילום של אתר בארצות הברית, אחד הלקוחות שלנו בתאריך מסוים, צילום שבוע לאחר מכן, אבל כדי לראות מה השתנה, אנחנו נותנים קנה אנליזה שיודעים לשים מודלים תלת-ממדיים אחד על השני. נושא של דוקומנטציה זה בארץ, למשל, יש פה איזשהו גינה, אבל בפעם האחרונה שמו פה צנרת השקיה וחיסו אותה. היכולת לחזור אחורה ולהבין בדיוק איפה הצנרת היא יכולת ייחודית. אנחנו נדלג על זה מקוצר הזמן, ומי שירצה להתעניין. אחר כך אני רוצה לסיים בזה. תסתכלו היטב, יש פה שתי סריקות של האתר הזה בשני תאריכים שונים.
אם מישהו יוכל להגיד לי מה השתנה באתר. אז אנחנו נגיד לכם, ברגע שאנחנו שמים את שני המודלים התלת מימדיים אחד על השני, אנחנו רואים די בקלות שכל מה שהשתנה באתר זה שהוסיפו 8 ספסלים. וזה הכוח של היכולת להביא דיגיטציה של אתר הבנייה באמצעות רחפני מדף אוטונומיים לחלוטין ולתת את הערך לחברות הבונות, לעיריות ולפיקוח לניהול על פרויקטים. תודה רבה. תודה רבה, מרתק.